להוציא אכילה בלשון בישול, לומר שאינו אסור מן התורה אלא דרך בישול. אבל מדרבנן אסור בכל עניין, כותב הרמ"א, כל בשר וחלב שאינו אסור מן התורה מותר בהנאה. ראינו עד עכשיו את מה שאומר מרן בשם הרשב"א, שהסיבה שהתורה אומרת לא תבשל גדי בחלב אמו ולא אומרת לא לאסור, לא לאכול, משום שהתורה רצתה ללמד שאכילה אסורה רק אם התבשל קודם. סתם לאכול ביחד אין איסור. אבל הרמב״ם כותב סיבה אחרת. הוא לא שואל את השאלה ועונה, אלא פשוט אומר דין שכל האיסורים, אם אדם אוכל אותם שלא כדרך הנאתו, לא אסור מן התורה. הדין הוא, לא תאכלו כל נבלה, כך התורה אומרת את פרשת ראה, לגר אשר בשעריך תתננה ואכלה, צריך שתהיה נבלה ראויה לגר, כלומר, שגר יכול לאכול. אבל אם זה פגום, מאוס, התורה לא אסרה. אומר הרמב״ם, בשר וחלב זה לא כך. כיוון שהתורה אמרה את זה בלשון בישול, אז גם אם אתה אוכל לא כדרך אכילה, גם בזה יש איסור. הנפקא מינה, מי שאכל בשר וחלב, רותח. שכוח. שהוא לא אכיל, אי אפשר לאכול כל כך חם. אף על פי כן, עובר על איסור דאורייתא, כיוון שזה התבשל ביחד, והוא אכל, אף על פי שאכל שלא כדרך אכילה. התורה לא הוציאה את זה בלשון אכילה. כשתורה אומרת את זה בלשון אכילה, צריך שיהיה דווקא דרך אכילה. אבל כשתורה הוציאה את זה בלשון אחרת, הוא למשל מזכיר גם את כלי הכרם. גם שם התורה לא אומרת שאסור לאכול. היא אומרת פן תקדש המלאה, ובזה אנחנו לומדים שצריך שיהיה תוקד אש. אז גם שם, מי שאכל כלי הכרם אפילו לא כדרך אכילה, לוקה מן התורה. פה יהיה איסור דאורייתא. לכאורה, לפי זה, אם אדם בישל בשר וחלב, ואחר כך נפגמו. מה זאת אומרת נפגמו? הסריחו, התקלקלו. אותו דבר, גם אם לא ראוי לאכילה, גם עכשיו נאסור. אז מה אם זה נפגם? נפגם זה רק לא דרך אכילה. לא דרך אכילה בשר וחלב, אסור. כי רק דברים שהתורה אסרה בלשון אכילה. דווקא בהם אנחנו מחלקים אם זה דרך אכילה או לא. אבל כשהתורה לא אמרה בכלל בלשון אכילה, אלא בלשון בישול כמו אצלנו, אנחנו אוסרים אפילו כאשר זה לא כדרך אכילה. אז לכאורה, הרמ"א אמנם מדבר על חם מאוד, או אם שמו בפנים חומר פוגם. גם בזה, גם או באכילה גסה, בזה הרמב"ם יאסור. אבל אם אנחנו ממשיכים את אותו הקו, לכאורה הוא הדין, אם הבשר הזה יסריח. יתבשל בשר וחלב, יסריח אחר כך. גם אחרי בישול, יתבשלו. מה זה עבר? עבר על איסור בישול, עכשיו הוא אוכל את זה. אוכל את הבשר הזה פגום. לפי הרמב״ם ילקה, יהיה איסור דאורייתא לכאורה. אבל לפי הרמב״ם זה לא ילקה. למה? כי הרמב״ם אמר, לגבי החום שזה חם, הוא אומר, זה ראוי לאכילה, רק זה חם. יש לו דבר צדדי. אבל ברגע שהוא פגום, זה בעצמו כבר לא של הרמב״ם. אם הוא שם מפנים אקונומיקה, מה? גם כתוב ברמב״ם שלוקה. אז לכאורה גם כאן. אבל מה יצא מזה? אם נמשיך באותו קו, יצא דבר שהוא מאוד מצוי. קורה הרבה פעמים, אדם למשל, אשתו תגנה קציצות במחוות. בא הילד, באמצע ארוחת ערב, רואה קציצות לחמישי בלילה, מכינים אותן לשבת, לקח את הלבן לתוך המחוות. מה עושים עם הקציצות? לפח. מה עושים עם מחוות? צריך להגעיל. פה לא צריך ליבון למרות שזה מחוות. למה? זה היה עם שמן, זה אחרי הכל, היה לח. אפשר להגעיל. שכח להגעיל. השאיר את זה יום יומיים, ניקו את זה, השאירו, מחר נלך להגעיל, שכחו. עשו בזה תבשיל אחרי יותר מ-24 שעות. מה הדין של התבשיל? אז אנחנו רגילים למה, נותן טעם לפגם, מותר, נכון? כאן לא עוזר, בשר וחלב. בשר וחלב לא עוזר, נותן טעם לפגם. רגע, בואו ניתן להבין את השאלה. השאלה ברורה? עוד פעם, בדרך כלל מה אנחנו אומרים? אחד בישל נבלה בתוך סיר. בסדר? הכי גרוע בעולם. בישל דבר שהוא אסור לגמרי. ניקו את הסיר, בישלו בו דבר אחר, מה אנחנו שואלים את השאלה הראשונה? בין יומו או לא בין יומו? אמר לך לא בין יומו, התארת לו. בין יומו, אסרת לו. אבל לא בין יומו תמיד מתירים. פה בישלו בשר וחלב. עכשיו זה לא בן יומו. מה אנחנו אומרים באוטומט? לא בן יומו, מותר. רגע, בשר וחלב אולי אסור.
לפי הדברים האלה, אם אנחנו אומרים שבשר וחלב אפילו פגום אסור, אז כאן לא יעזור שלא בן יומו. מה עושה הלא בן יומו? כולם רגילים להגיד זה כבר מתוך השינה. אתה מעיר אותו, בן יומו או לא בן יומו, נכון, ככה צריך לומר. מאיפה זה בא? כי דבר, אוכל שהוא בלוע בתוך סיר, אחרי 24 שעות מתקלקל. כך לימדו אותנו חכמים, כן, נותן טעם נפגע, כבר הטעם שלו טעם לא טוב, גם אם הוא נתן טעם בתבשיל, נתן בו טעם פגום, אין איסור. זו הסיבה להבדיל, בין אם זה בן יומו לבין אם לא בן יומו. אם זה כך, אז זה נכון, בנבלה, בטריפה, וכל האיסורים האחרים. בשר וחלב, שאתה אומר שאסור אפילו אם זה לא דרך אכילה, אז אפילו פגום גם אסור. מה עוזר שעבר 24 שעות? מה עוזר שזה אחרי מעט לעת? אז אני לא בן יומו. אחרי הכל, נתן טעם. כן, אבל נתן טעם פגום. טעם פגום לא אוסר. פה לא. בשר וחלב, יותר חמור משאר האיסורים. היינו צריכים לאסור. האמת, מי שהלך בכיוון הזה, לא עד כדי כך, לא בצורה הזאת, אבל הקרתי ופלטי, רבי נתן אייבשיץ, כתב ספר קרתי ופלטי על יורה דעה, הוא יותר מפורסם בספר שלו על חושן משפט, מורים מתומים, אבל מי שלמד יורה דעה מכיר, פלטי, קרתי ופלטי גם על יורה דעה, והוא כתב בסימן פזיין, שבאמת נכון, גם בשר וחלב שהתקלקלו, עדיין אסורים. לפי זה יצא המהלך שאמרנו עכשיו. באה חוות דעת, רבי יעקב מליסה, ואומר, כל החשבון פה לא נכון, מה פתאום? הרמב״ם דיבר רק אם לקחת את הבשר וחלב, פגמת אותם. שמת בפנים אפר, שמת איזה חומר פוגם, זה נכון. הבשר וחלב כשלעצמו ראוי לאכילה. אלא מה? פגמת אותו, יש איזה דבר אחר שהפך אותו ללא ראוי, אז זה הרמב״ם יגיד לך, זה עדיין אסור מדאורייתא. אבל אם הם עצמם פגומים, התורה גזרה שנותנת נפגם מותר. גם כאן, בשר וחלב לא שונים משאר האיסורים, אם הם עצמם מתקלקלו, החלב יסריח, הבשר יסריח, אם הם עצמם מקולקלים, בזה גם הרמב״ם מודה שאין איסור. ואפילו תאמר, שבזה הרמב״ם לא מודה, אבל האיסור שלהם הוא רק לאסור את עצמם. אדם שיקח בשר וחלב פגומים, מבושלים, נניח שיעבור על איסור. אבל שהם יאסרו את אחרים, כשמלכתחילה הם נתנו לדבר האחר, לפר והאחר, טעם נפגם, אז זה אף אחד לא דיבר, אף אחד לא אמר דבר כזה, וזה גם הרמב״ם מודה שאין איסור. האמת, גם הפלטי לא אמר שזה אסור. בציור השני, אף אחד לא אמר מעולם שאסור. רק לפי החשבון של הקרתי ופלטי, היה מקום לומר כך, מביא את דרכי תשובה את דברי החוודה, שזה לא נכון. אם בשר וחלב שהו 24 שעות בלועים, כלומר, בישלו בשר וחלב ממש, בתוך סיר, טעות, קורה לפעמים. נפל חתיכה של בשר, לא היה 60 בחלב לבטל, מה הדין? הכל נאסר. הבשר אסור, החלב אסור, הקדרה אסורה, הכל אסור. בישלו בטעות אחרי יותר מ-24 שעות, לא נאסר התבשיל. אני מדבר על דיעבד. כן, ודאי, מי עשה דבר כזה לך תחילה? אני מספר לך עכשיו מעשה שהיה. סיפור אמיתי. ככה היה. ככה קרה, שכחו להגעיל. זה באמת דבר שצריך להיזהר בו. שצריכים להגעיל כלי, אל תשים אותו בין כל הכלים. ישכחו מזה. שים את זה במקום בולט. אולי גם הרמב"ם יודע, לפי שיטתו, שנותן טעם. לאחרים. כן, אז גם הרמב"ם. זה אומר הפרי מגדים, ככה אומר חוות דעת. הם באמת מתירים. האמת שלכאורה לא ראיתי מעירים את זה, אבל לכאורה יש לזה ראיה גם מהשולחן עורכות הכשר כלים. שם מרן כותב ציור כזה, קב"ב סעיף ד', אם בישלו בקדרה בטעות בשר וחלב, קדרה שנאסרה משום בשר וחלב, ואחר כך בתוך מעט לעט בישלו מים, פרווה, זה משהו ניטרלי לגמרי. אומר מרן, תתחיל לספור את המעט לעט מהבישול של המים. למה? כי בישלת עוד הפעם את הבשר וחלב, אחרי צריך לספור עוד הפעם 24 שעות. לא משהו מחוץ. המים לבד לא משהו, זה לא היה הגעלה. בישלו בזה מים. אז המים נאסרו, אבל צריך לספור את 24 שעות מכאן. מה אתה מבין מזה? טוב, צריך לספור, ספרתי. עכשיו מה? שאחרי 24 שעות, אם אני אבשל בטעות, כן יהיה מותר. ככה רואים מכאן. נכון, מה אתה אומר? אני אגיד ברור, אתם מהירים, בואו נסביר את זה גל למי שמבין יותר לאט. אני לא הייתי מבין כל כך מהר, אני מודה. בואו נסביר את זה. מה כתוב כאן? התבשיל הזה נאסר משום בשר וחלב,
אחרי נניח 10 שעות טעו, בישלו בזה מים. היה סיר נקי, בישלו בזה מים. אתה לכאורה היית אומר, טוב, ספור עוד 14 שעות, יהיה מותר. לא. ספור עכשיו, עוד 24. זה כתוב בשולחן ערוך, כי זה בשר וחלב אסור בבישול. עכשיו זה יתבשל שוב, זה שוב נאסר. אז מתחיל מעכשיו. זה נפלט, התבשל עוד הפעם, נבלע עוד הפעם, הכל נאסר. כן, כן, מים זה רק דוגמה. נכון, מים לאו דווקא. בואו נדייק מזה, שני דיוקים, לא אחד. קודם כל, מה קורה אם אני אבשל את המים אחרי 24 שעות? נגמר, כבר נותן את הנפגם גם. הנה ראיה אחת. מה יהיה? בישלתי את המים אחרי 10 שעות, וחיכיתי 24 שעות מהמים. גם יהיה מותר, נכון? מה אתה רואה מכאן? שנותן טעם לפגם שאסרנו בבשר וחלב, זה אם אתה אוכל אותם. לא אם הם נתנו טעם ממשהו אחר. אם הם פגומים ונתנו טעם ממשהו אחר, אין איסור. אז זה נותן לנו תשובה, דבר מצוי, זה לא דבר כזה נדיר. בטעות נאסר בשר וחלב, תדע לך שאם עברו 24 שעות, תבשיל ההוא יהיה מותר. נכון, יש, רש"י. ככה לומדים ברש"י. זה ודאי, זה איסורה בלה. אם היה דבר כזה, למשל, במחוות יבש, הזכרנו את זה שבוע שעבר, יצטרכו לימון חמור, לא לימון קל. זה לא נקרא היתר הבלה. להעביר עם בשר לחלב, אזכיר את זה הרבה פעמים, כי זה דבר שכיח. להעביר עם בשר לחלב, מרן מתיר, איפה? יכול להיות יום טוב, מרן מדבר על זה. לא, יום טוב. שם מרן מדבר, אם רוצים להעביר שיפוד, כן, שיפוד, מבשרי לחלבי, אם זה תיקון ביום טוב או לא, והוא אומר, מבשרי לחלבי זה לא תיקון. המגן אברהם שם מאיר, וככה נוהגים האשכנזים, שלא מגיעים סתם מבשר לחלב. לא מעבירים בכלל מבשר לחלב, כי חושבים שמה יטעו בזה, שמה יטעו, יחשוב שבשרי וזה בעצם חלבי. הם אוסרים. משנה ברורה, רק מזכיר בהלכות פסח, שאם כבר בלאו הכי מגיעים את זה לפסח, אתה יכול להעביר מבשרי לחלבי. אבל ספרדים, עקרונית, אתה יכול להחזיק כפית אחת בבית. כפית אחת, היום תשתמש בה לחלבי רותח, תעשה לה הגעלה, היום תשתמש בה לבשרי. באותו יום, אין בעיה, מותר להעביר מאחד לשני. אבל שם מרן מזכיר שמה הסיבה? כי להעביר שיפוד מבשרי לחלבי צריך ליבון קל. זה לא תיקון. מבשרי לחלבי זה יותר הבלה. הבשרי היה יותר. החלבי גם הוא יותר. אני מעביר עם בשרי לחלבי, אז זה נקרא היתר הבלה, מספיק אפילו ליבון קל. זה ביבש, אבל מספיק לזה ליבון קל. אחרת לא היה צריך ליבון בכלל. אם זה לא היה יבש, היה צריך הגעלה. עכשיו שזה יבש, צריך ליבון. איזה ליבון? הגמרא בעבודה זרה בסוף מחלקת בין ליבון חמור לבין ליבון קל. בין יתר הבלה לבין איסור הבלה. לא, המגן אברהם. המגן אברהם לא... אין רמה, זה המגן אברהם אומר את זה. לא, הוא יודע שזה מותר, הוא אומר שאם תעשה יהיה מותר, הוא רק אומר לך בתור הנהגה, אל תעשה את זה. כי שוכחים. האמת, בינינו, זה נכון. כשאין ברירה, בסדר, אבל אם אדם יעשה מה שאמרתי קודם, יש לו מצקת אחת, מחליף אותה עם בשרי לחלבי, מה הסיכוי שהוא לא ישכח, אם הוא יעשה את זה כל הזמן? הוא ייקשל. נכון, אנחנו גם שאנחנו מסמנים את הכלים שלנו אותוים. כל החומר, אם זה ככה, מעבירים כל יום. לא כדאי, זה לא כדאי. רק לנו, אנחנו לפחות יודעים שיש את היתר הזה, מה שנקרא בכיס. שמור אותו לשעת הצורך. אם אתה צריך להעביר מבשרי לחלבי, תעביר. רגע, חזרת אותנו אחורה עכשיו. לא, הרמב״ם כן סובר שזה איסור יותר חמור. אני חוזר רגע אחורה. נכון, זו השאלה, עד איפה הרמב״ם לקח את זה? זה ודאי שהרמב״ם סובר שבשר בחלב, שפגמו אותם, שמו בפנים חומר פוגם, עשו מזה תרופה. הרמב״ם לא יתיר. זה לא דרבנן, זה דאורייתא. זה יהיה מותר רק לחולה שיש בו סכנה. חולה שיש בו סכנה הוא לא יתיר. אבל זה כשאתה אוכל אותם בעצמם, את הבשר בחלב בעצמם. כשהם נותנים טעם למשהו אחר, הוא לא יאסור.
זו הנקודה שמעורר החוות דעת, והפרי מגדים גם הלך באותו כיוון. לא, לא, מגן אברהם מדבר על האוויר עם בשר לחלב, בבקשה. שלא תתאה. לא, רק שלא תתאה, הנהגה, למה הוא שעשו? לא בגלל שזה חומרה יותר יקרה. לא, לא, מגן אברהם לא אסר להגעיל מבשרי לחלבי, כי בשר וחלב איסור חמור. כי זה מצוי, אתה עלול לטעות בקלות, זה נכון. אני אומר, היום אנחנו, יש לנו כלים, מסמנים אותם, מבדילים, ובכל זאת טועים. מה היה אם לא היינו בכלל מבדילים ביניהם? יש לנו היום, ברוך השם, כל אחד נהיה לארג'. יש לך שתי מגירות, שני כיורים, שני ארונות, תראו את זה, אשכנזים שתי מגבות, הכל נפרד, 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 וטועים. מה היה אם היינו מחזיקים מערכת סכום אחת ומחליפים? לא היינו גומרים. כיור אחד. כיור עוד חצי נחמה. אני אומר, אחרי שיש לך שני כיורים, תחזיק מערכת סכום אחת, נראה אותך. איך אפשר? מי יחזיק ראש? היום, יום חמישי. חמישי לפני הצהריים, בשרי. חמישי אחרי הצהריים, חלבי. מי יזכור את כל הדברים האלה? בקלות יטעו. זה הטענה של המגן אברהם. אז גם אנחנו לא משתמשים בזה כל יום, כשצריכים. פעם אחת אתה רואה, תשמע, די, כבר חסרות לי כפות, אני צריך כפות לחלבי, טוב, תעשה הגעלה ותעביר את זה מחלבי לבשרי. פה זין סעיף בית. כמו חד פעמי. נכון, היום הכל זול. גדי לאו דווקא. דהו הדין שור, שא ועז. לא שינה בחלב אם, ולא שינה בחלב אחרת, אלא שדיבר הכתוב בהווה. אם מתרגמים את הפסוק, לא תפשל גדי בחלב אמו, מדובר כאן על משפחה, משפחת העיזים. יש שעיר, יש עז, והבן שלהם גדי. אל תפשל את הגדי בחלב של עז. אם היינו מצמצמים את האיסור לפסוק כפשוטו, לא היה שום בעיה. זה היה נדיר מאוד. באה המשנה, ותכף נראה איך המשנה ממשיכה, אבל שוללת את זה. גדי לאו דווקא, אמו לאו דווקא. גדי הוא הדין כבש והוא הדין בקר. כל בשר בהמה טהורה. בחלב אמו, חלב גם של כבשה וגם של פרה. זה בחלב אמו. גימל, אינו נוהג אלא בבשר בהמה טהורה, בחלב בהמה טהורה. אבל בשר טהורה בחלב טמאה, או בשר טמאה בחלב טהורה, מותרים בבישול ובהנאה. ובשר חיה ועוף, אפילו בחלב טהורה, מותר בבישול ובהנאה, ואף באכילה אינו אסור אלא מדרבנן. נעצור רגע. מה כתוב כאן? שאם זה בשר של בהמה טהורה, בחלב של בהמה טמאה. בואו ניקח דוגמה, בשר של עגל בחלב של נעקה. מה הדין? מותר בבישול והנאה. מה הדין באכילה? למה אסור? חלב של נעקה, אסור, נכון? סוס בחלב של פרה. לכן מרן הזכיר כאן בישול והנאה. לא הזכיר אכילה, מה יש להזכיר באכילה? בטח שאסור. ממתי סוס מותר באכילה? אין אהבה אמנה. אנחנו קוראים את זה, הכל זורם. תזכרו את ההערה הזאת. מה? רק. עוד שנייה נדבר. אבל, כשמרן נדבר על בשר חיה ועוף, אז הוא אומר, מותר בבישול ובהנאה, כמו שדיברנו קודם, ואף באכילה אינו אסור אלא מדרבנן. בשר חיה, נגיד צבי, בישלו אותו בחלב של פרה. מה הדין? אסור מדרבנן באכילה, אבל מותר בבישול, מותר לבשל את זה, ומותר בהנאה. אבל דגים וחגבים, אין בהם איסור אפילו מדרבנן, לכוונה אין איסור אפילו באכילה, מותר לאכול. נבר סעיף ד', אסור לבשל בשר בחלב אישה, מפני מראית העין. ואם נפל, הכינו חלב, בדרך כלל מכינים לפני שבת, כי פוחדים שהוא לא ירצה לאכול, מכינים. אז הוא, בתוך החלב הזה, בשלו, רוצים לבשל בשר. מה הדין? אומר הרש במרן מעתיק את זה, חלב אישה. אסור מפני מראית העין. מי יודע שזה חלב אישה? יחשבו שזה חלב של בהמה, לכן אסור. ואם נפל לתוך התבשיל, בטל, ואין צריך שיעור. כיוון שכל האיסור הוא מראית העין, אם נפל לבד, אנחנו לא אוסרים, זה לא ניכר. לא ניכר, לא אוסרים. כן, בדיוק, לא צריך שישים, לא צריך שום דבר. רגע.
למה לא דרבנן? יחשדו אותו. לא. לא יודעים שהחלב הזה חלב אישה. מה יחשבו שזה? אבל לגבי מראית עין, זה רק איסור דאורייתא. זה איסור דאורייתא. חושדים אותו באיסור דאורייתא. יחשדו אותו באיסור דאורייתא. הגה, ונראה לפי זה, זה השלמה של סעיף ג', ונראה לפי זה, דכל שכן שאסור לבשל לך תחילה בחלב טמאה, או בשר טמא בחלב טהורה. לפני שאנחנו מסבירים הכל, רק בואו נזכור, יש לנו כל פעם שרוצים לדעת אם דבר אסור, צריכים לדרג אותו. אסור מדאורייתא, אסור מדרבנן, או אסור משום מראית עין. כל הזמן שלוש דרגות, לדרג כל הזמן בצורה הזאת. כל בשר, תכף נראה, יש 9 סוגים של בשר לפחות. 9 סוגים. כל אחד מהם אתה צריך לדון מה זה. אסור מדאורייתא, אסור מדרבנן, או אסור משום מראית עין. רגע, נכון, נכון, שאלה, שאלה. אבל לכן ציינתי שסעיף ד' לא מופיע בגמרא. אין בשום מקום בגמרא שאסור לבשל בשר בחלב אישה. מי שהמציא את זה במרכאות היה רשב"א. ומרן פסק את זה להלכה. לכן אנחנו פה נצטרך כל פעם לדון האם כן גוזרים משום מראית עין או לא, אף על פי, ואת זה אני לא נדבר השבוע, אבל נדבר שבוע הבא, אף על פי שאנחנו לא גוזרים גזרות מדעתנו. איך הוא ימציא? הרי לא גוזרים גזרות מדעתנו. אז הקדמתי אותך. מי הרשה לו לגזור? מי הרשה לו לגזור? הכל נהיה בדברו. שאלת במילים שלנו. הרי אנחנו לא גוזרים מדעתנו. מי כביכול הרשה לרשב"א לגזור? נעיר את זה, זה לא לא להשבוע. לשמור את זה קצת, תהיה לנו... שיהיה למה לבוא שבוע הבא. זה כן, צריכים... שיהיה חשק. אז זה נשאיר לפעם הבא. אבל בואו קודם כל נדרג, נדבר על כמה סוגים של בשר. יש לנו ככה. בשר של בהמה טהורה, 1. בשר של בהמה טמאה, 2. בשר של חיה, בשר של עוף, בשר של דגים, בשר של חגבים, זה כולם מכירים. עוד 3 סוגים, כבד, מה יש לכבד? נראה, חלב ונבלה. בסדר? 9 סוגים ספרנו, עכשיו בואו נלך לפי הסדר, נלך אחד אחד, נראה מה הדין שלהם. הכי פשוט בעולם, כתוב במשנה, שבשר של בהמה טהורה, בחלב בהמה טהורה, אסור. גדי בחלב, אמו, גדי הוא בהמה טהורה, אסור. חלב אמו, אמו, טהורה. טהור בטהורה, נכון. אנחנו לא מתעקשים על העז, אבל כן מתעקשים על בהמה טהורה. צריך שיהיה בהמה, צריך שיהיה טהורה. וזה יש איסור דאורייתא. איסור דאורייתא, אנחנו יודעים, הוא כפול 3. יש איסור בישול, יש איסור אכילה, יש איסור הנאה, הכל. אבל כשחכמים גזרו על בהמה טמאה, גזרו או לא גזרו? זה מה שנדבר עכשיו. בשר בהמה טמאה מותר לבשל בחלב טהורה. גם ההפך. בשר בהמה טהורה בחלב טמאה. רגע. זה אסור משום בשר בחלב או לא? כתוב כאן שלא. כתוב כאן שזה מותר בבישול, מותר בהנאה. רק הרמה אמר כן, אבל זה מראית עין. הרשב"א אמר חלב אם. נכון? אומר הרמה הוא הדין. אז רבי יגאל כבר יודע. אז בואו נאמר לכל מי שלא יודע, הרמ"א לא ראה את תשובת הרשב"א, ולכן הוא כתב ונראה לפי זה דכל שכן שאסור לבשל בשר בהמה טמאה וחלב טהורה ולהפך. הוא לא ידע שהרשב"א כותב את זה בפירוש. לא צריך לעשות כל שכן, הרשב"א אמר את זה. גזרה, גזרה משום מראית עין. כן, זה אמרנו נשאיר לשבוע הבא. כן, את השאלה מי הרשה לנו לגזור מדעתנו. אבל קודם כל, זה ודאי נכון. קודם כל שיהיה ברור לנו, אין איסור, לא דאורייתא, ותכף נראה עם דרבנן, על לבשל בשר בהמה טמאה וחלב טהורה, כמו שאמרנו, סוס בחלב של פרה, או עגל בחלב של נעקה. אבל מראית העין יש. אחד רוצה לבשל בשביל גוי. לא, אתה לא יכול לבשל. יש בזה איסור של מראית העין. אל תבשל. אבל זה בהמה טמאה. מה זה? מראית עין זה דרגה של דרבנן, משום מיתן נקיים. זה העניין של מראית עין. מיתן נקיים השם ישראל, אדם יראה אותך, לא ידע שאתה לא עובר על איסור. באו האחרונים, פתחו חזית חדשה. אמרו, תראה,
אולי, ככה יש משמעות בלשון הטור, חכמים גזרו על בשר טמאה בחלב טהורה, בשר טהורה בחלב טמאה, גם משום בשר וחלב. חוץ מזה שזה כבר בלב הכי אסור. מה, חלב, הבשר הזה בשר טרף. אסור לאכול אותו בכל מקרה מדאורייתא. חייבים על זה מלכות. חוץ מזה, יהיה גם איסור דרבנן. לא, לאכול. לאכול עם חלב. עוד איסור, יהיה שני איסורים. למה צריך את זה? יש איסור דאורייתא, מי צריך שיהיה גם איסור דרבנן? זה מה שמרן שואל על הטור. מה פתאום, אתה לא דייקת בלשון, ומרן שינה את הלשון. ראינו, אצלנו, מרן לא הזכיר איסור אכילה. בשביל מה? בכל מקרה זה אסור. בשר טהורה וחלב טמאה. צריך איסור דרבנן? יש איסור דאורייתא. איפה שמענו בעולם שדבר אסור מן התורה, חכמים גזרו עליו איסור דרבנן. השאלה ברורה, זה רק פתיחה השאלה הזאת. אין להלקות, זה דרבנן. מה להלקות? היה איסור דאורייתא כזה גדול, באו אחרי אמרו, גם אנחנו. למה? מה ראית פה? זה יהודה ועוד לקרא. התורה אסרה את זה, זה אסור מדאורייתא, וגם אנחנו מוסיפים, גם אני מצטרף לענל, יש פה גם איסור בשר וחלב. מה הוספת? זה בכל מקרה אסור. למה צריך להוסיף את ההוספות האלה? אז בואו נקדים הקדמה. בואו נקדים הקדמה, ואז נראה אם שייך לומר את זה או לא. תשמעו טוב. יש, בהלכות בשר וחלב, יש כל מיני קודים. שניים מהקודים, נקרא, לא אחד מהקודים נקרא לו, זה אדון חנן. מכירים אותו? חנן, חתיכה נעשית נבלה. בואו נסביר מה זה. רק כדי להסביר את ההבדל בין בשר וחלב לבין שאר האיסורים. הציור הוא כזה. נפל לי איסור, חתיכת בשר של נבלה. בסדר? נפל לי חתיכת נבלה לתוך מקרוני. מקרוני זה משהו ניטרלי מהאום. בדקתי, הלכתי לרב, מדדנו, לא היה 60. מה הדין? הכל נאסר. אסור לא עושה, דאורייתא. דאורייתא זה נבלה. נבלה זה לא דרבנן, נבלה זה דאורייתא. כן. הוא עשה, איך זה נקרא? בולונז, עשה בולונז. ואחר כך נודע לו שהבשר הזה היה נבלה. מה הדין? אם היה 60 היינו מתירים, אין 60, הכל נאסר. טוב, בסדר, נאסר. עכשיו, השלומפר הזה, במקום לזרוק ישר את הכל, השאיר את זה, הוציא את הבשר, השאיר את הספגטי, ו... נפל לו הספגטי הזה לתוך מים. מרק. לא, לא נורמלי, לא נזר. נפל לו לתוך המרק. עכשיו הוא רץ לרב, נפל לי. הרב מודד עוד הפעם, אומר לו, תראה, כנגד הספגטי אין לך 60. כנגד הבשר, ההוא שראית לי קודם, יש 60. מה עושים? מה אתה עושה לי? חידון? אני לא יודע. באתי לשאול את הרב, מה אתה אומר לעשות? אז אמר לו, עכשיו אני אשאל אותך, אתה ספרדי או אשכנזי? אני ספרדי. ספרדי, טוב, מותר לך. המים מותרים. תספגטי תזרוק כבר. המים מותרים. מה קרה? מה השאלות האלה? אז אמר לו, תראה, הרי הספגטי, כל מה שהוא אסור, רק בגלל שקיבל טעם מהבשר. הוא בעצמו, הוא היתר, הוא מותר. הוא קיבל טעם מהבשר. טוב, הטעם הזה נפל עכשיו לתוך המים. המים קיבלו טעם? לא. קיבלו טעם מהספגטי, לא מהבשר. מותר. נכון? היגיון בריא, היגיון פשוט. לא היה, ספגטי לא היה בו 60 נגד הבשר. הוא נאסר באמת. אבל הוא לא נאסר בגלל עצמו. הוא נאסר בגלל הטעם שהוא קיבל מהבשר. יפה מאוד. עכשיו הוא נפל למים. אני צריך לחשבן אם יש 60 נגד הבשר, לא נגד הספגטי. אז זה אנחנו אומרים שהחתיכה לא נעשית נבלה. טוב, הוא נרגע. המים מותרים. אומר לרב, המים מותרים, חזק וברוך. תגיד, ואם הייתי אשכנזי חס ושלום, מה היה קורה? גם המים היו נאסרים. גם המים, מה קרה? אבל אמרת לי קודם כזה היגיון בריא, שהספגטי... אומר לו, לא, תראה, הם סוברים, שברגע שהספגטי נאסר, הוא בעצמו אסור. כאילו הוא הנבלה. אבל הוא לא נבלה. הוא נאסר, הוא עצמו נבלה. ועכשיו צריך 60 כנגד הספגטי. ברוך השם. אז לי מותר, לך מותר. לא, הוא לא אסור, הוא קיבל טעם. מה, הוא נהיה איסור? אין בעיה. מותר
אבל לא בעצמו. הוא איסור, הוא לא איסור בעצמו. הוא איסור כי הוא קיבל בלוע. אז אחר כך, איפה זה יבוא לביטוי הבלוע הזה? כשהוא ייכנס למשהו אחר. זה לא כמו נותן טעם במסיר שהבלוע נותן טעם. פה בעצמו נהיה... אני מסכים איתך. הוא נהיה איסור בעצמו? כן, בטח. לא, מה פתאום. למה לא? הוא בעצמו לא אסור. הוא נהיה איסור בטעם, זה לא משנה. בוא תשמע איפה אתה תהיה צודק. סיפור אחר. שלומפר אחר, לא אותו שלומפר. המרק יהיה מותר, לא הספגטי. עכשיו השאלה היא, תהיה אותו סיפור בדיוק, אבל בבשר וחלב. אותו סיפור. מישהו שם לו חתיכת בשר על הטוסט. טוסט. טוסט, איך עושים טוסט? עושים טוסט בלי גבינה צהובה? אין גבינה צהובה. על הפיצה. טוב. נפל בשר על הפיצה. מדדו, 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 אין 60. זה רק פי 50, נאסר כל הפיצה. אחר כך, הפיצה הזו נפלה לתוך משהו אחר, אומר לו הרב, תמדוד אם יש 60 כנגד הגבינה. מה הגבינה? אבל הגבינה היא לא נאסרה, היא בגלל הבשר. מה פתאום? הבשר לבד אסור? לא. הגבינה לבד אסורה? לא. איך זה נאסר פתאום? הפגישה שלהם אסרה אותם. אז מי פה האיסור, הבשר או החלב? שניהם. אתה צריך 60 נגד כל הגבינה עכשיו, לא יעזור לך כלום. מה ההבדל? ששם הספגטי הוא מותר, הנבלה אסורה. כל האיסור של הספגטי היה בגלל הבשר. פה זה לא ככה. האיסור הוא בגלל הבשר או בגלל הגבינה? שניהם. הגבינה היא שותפה מלאה באיסור. אם לא היה גבינה, הבשר גם לא היה נאסר, הוא בשר כשר. אז האיסור הוא הפגישה ביניהם. הפגישה בין הבשר לחלב הוא האיסור, אז הגבינה בעצמה אסורה. כשהיא קיבלה טעם מהבשר, היא נאסרה בגלל הטעם שהיא קיבלה ממנו, או בגלל עצמה? בגלל שקיבלה, היא נאסרה בעצמה. נכון? אז אם היא נאסרת בעצמה. אבל מי עכשיו האיסור? היא הופכת להיות איסור עצמי. זה צריך לשים לב. עכשיו אנחנו נמצאים על השער. זה חנן. זה חנן, אבל אתה מכיר את המושג. עכשיו אנחנו מסבירים מושג למי שלא מכיר אותו. אני מסביר את ההבדל. כשאתה לוקח דבר שהוא מותר, והוא קיבל טעם מאיסור, אז האיסור נמצא באיסור. היתר לא הפך להיות איסור. הוא קיבל טעם מאיסור, נכון? בשר וחלב, הרי הבשר מותר. החלב מותר. מה קרה בפגישה ביניהם? שניהם נאסרו בעצמם. החלב הפך להיות איסור עצמי, והבשר הפך להיות איסור עצמי. כל אחד נאסר בעצמו. אז עכשיו החלב הזה, אפילו אם אתה נותן את הטעם שלו בעצמו, הוא בעצמו אסור. אז צריך 60 מהחלב. הוא בעצמו אסור. אז זה יותר חמור, ודאי יותר חמור, מפני שהאיסור, האיסור הפך, החלב הפך את אסור באיסור עצמי. כשהוא קיבל טעם מהבשר, הוא הפך את איסור עצמי, הוא בעצמו אסור. פה כן אומרים חנן, חתיכה נעשית נבלה, הדבר שקיבל טעם הפך את בעצמו נבלה, וצריך 60 כנגד החלב. עד כאן ברור? עכשיו תשמעו עוד ציור, שיוצא מזה גם כן. נפל לי רוטב של איסור, לא יודע, נבלה. על בשר. כשר, הבשר היה כשר 100%. עכשיו נפל עליו, לא יודע, תרומה. טבל. טעם שאוסר אותו. לא משנה, הוא נאסר. הבשר הזה נאסר. התערב לי הבשר הזה ב-70 חתיכות, 80 חתיכות. מותר או לא? הבשר הזה הוא חתיכה ראויה להתכבד, נכון? אני יכול להגיש את זה לאורחים לבד. חתיכת סטייק טובה. מספיק 60 או צריך 1,000? היה צריך 1,000 אם זה היה איסור עצמי. אם הבשר בעצמו היה אסור, היית צריך 1,000. פה הוא בעצמו מותר. הוא רק קיבל טעם מהתרומה. אין בזה דין של חתיכה ראויה להתכבד, הוא כן התבטל. מספיק שיהיה לך פי, במקרה הזה פי 100 מהתרומה, זה יהיה מותר, אבל זה מתבטל. אם נפל עליו חלב ואסר אותו, אז הוא בעצמו נהיה איסור, והוא הבשר הוא חתיכה ראויה להתכבד, אפילו ב-1,000 כבר לא בטיל. זה יוצא מהדין הראשון. אחרי שאמרנו שזה הפך את איסור עצמי, בשר וחלב שנפגשו, כל אחד מהם אסור בעצמו, אז יהיה כאן גם דין חתיכה ראויה להתכבד. עד כאן שתי ההקדמות. חנן, חתיכה ראויה להתכבד. אומר הבא, אתה שואל אותי למה חכמים צריכים לגזור על נבלה שהתבשלה וחלב, בואו אני אגיד לך. תראה לך שני ציורים, לא אחד.
ציור ראשון. נפל בשר טמאה, בשר של סוס, נפל לתוך חלב רגיל, חלב מקשר. לתוך חלב רגיל, אין 60. בחלב לא היה 60. נאסר החלב? כן, נאסר. נשפך החלב למשהו אחר. צריך פי 60 ממה? מהסוס. למה? למה? כי אין איסור בשר וחלב. ואם היה בשר וחלב, הצריך כנגד החלב. זה חתיכות. זה חנן. נכון? בגלל זה חכמים גזרו. עכשיו, בשביל מה צריך לגזור? בלב אחרי זה אסור מהתורה. צריך בשביל זה, בשביל אדון חנן. שומעים איזה תירוץ גאוני? אומר רבח, נפל חתיכה של בשר, סוס. אסור מדאורייתא. נפל תוך חלב כשר. לא היה שישי. מה הדין של החלב? נאסר. למה הוא נאסר? לא אמי חנן. הוא קיבל טעם מנבלה. לא היה שישי, הוא נאסר. עכשיו הוא נשפח לתוך תבשיל. אתה צריך פי שישי מהחלב או מהסוס? תלוי. אם זה אסור רק בגלל נבלה, אז מהסוס? בגלל הטריפה. זה אסור רק בגלל הסוס. אבל אם חכמים גזרו על זה גם על בשר וחלב, אז החלב עצמו נהיה איסור. צריך פי שישים מהחלב. יפה. אומר רבח, לכן חכמים גזרו. אתה שואל בשביל מה גזרו? זה כבר אסור מדאורייתא. גזרו בשביל מקרים כאלה. גזרו שגם אם סוס בחלב, אסור גם משום בשר וחלב. מדרבנן. שאלנו קודם, למה צריך את זה? זה בלב הכי אסור מדאורייתא. אסור בשביל תערובות, בשביל מקרים כאלה. תירוץ נפלא. התירוץ זה כמה שיפה, האחרונים לא קיבלו אותו. אמרו, מה פתאום, החיים יגזרו רק בשביל המקרה הזה? בשביל מה צריך לגזור על דבר כזה? או, בדיוק. זה נדיר, איפה זה יקרה? מה אני, למי יש בשר סוס בבית בכלל? למי יש חלב נעקה בבית? בשביל שאם ייפול פעם, ואחר כך אחרי שיפול, ייפול למקום אחר, בשביל זה החיים יגזרו? זה לא הגיוני. כך אומר השח, התז והשח אומר שזה מרן התכוון. הוא אומר, לא היה, לא, חכמים, הלשון של בית יוסף, מרן חשב על זה, תדעו לכם. מרן חשב על האפשרות הזאת ועקף אותה. השח מדייק את זה בדברי מרן. הוא אומר, מרן אמר, לא היה לחכמים עניין לגזור. אני מבין שאתה תגיד לי שיש ויכולת הערובות יהיה נפקא מינה. אני יודע, לא אמרתי שאין, יש. אבל אין עניין, בשביל מה לגזור על דבר כזה נדיר. כשגוזרים על בשר וחלב, טוב, אחד מההשלכות יהיה גם זה. אבל לגזור רק בשביל זה, ולאו הכי זה אסור מדאורייתא, נגמר. אין צורך לגזור. ולכן זו המסקנה. בבשר נבלה וחלב טהורה, או בשר, סליחה, בשר טמאה וחלב טהורה, או בשר טהורה וחלב טמאה, יש רק איסור של טמאה. אין איסור בשר וחלב. גם לא מדי רבנן. אז למה אסור לבשל? מראית עין. מי יודע להבדיל אם זה חלב של נעקה, חלב של פרה, לא יודעים. לכן החיים גזרו. אבל חוץ מזה, רק משום מרית עין. אבל על אכילה יהיה איסור נבלה בלבד, לא בשר וחלב. ואם יקרה המקרה שאמרנו, מקרה המסובך הזה, נפל בשר של סוס לתוך חלב, ולא היה 60, והחלב נפל למקום שלא היה 60 נגד החלב, וכן היה נגד הבשר, יהיה מותר, יהיה מותר. תפשיל האחרון יהיה מותר. בסדר, מה, רבותינו לא היו גאונים, זה התחדש לך עכשיו. כן, לא, זה על כולם, אתה תבוא תשאל, הוא העמך יבוא ישאל, אתה תענה לו. לא. אבל הכלל הוא שאפילו בחדרי חדרים. כן, נכון. אבל כשחכמים גזרו על מראית העין, אז הם גוזרים גם בחדרי חדרים, גם אף אחד לא רואה. אמרנו, אסור משום מראית העין, בסדר, נכון. אז הבישול יהיה אסור משום מראית העין. אבל יש איסור אכילה מדי רבנן? לא. לא, נפקא מינה לציור שאמרנו עכשיו. לא, לא יהיה אסור. איזה מראית העין? מראית העין יש כשיש איסור. הוא לא עשה משום איסור. הוא לא עשה איסור, זה נראה כמו איסור. מתי אנחנו אומרים את זה? למשל, הוא מוציא כביסה, רואים שכאילו כאילו חיבס בשבת. אבל פה עצם העניין זה... רואים אותו מבשל בשר, אתה נכנס, מה אתה מריח? בשר של סוס, מה אתה מריח? בשר. אתה יודע אם זה סוס או... אתה מריח. נכנס, רואה אותו מחזיק חלב של תנובה. שופך, שם איזה חצי חמאה, מה אתה מבין? זה גוי. אתה מסתכל, רואה אותו עם זקן ארוך. מוזר, נכון? טוב,
הגויים התחילו לגדל זקן. איך קוראים לך? יעקב. יעקב מה? לוי. איך יעקב לוי וככה? נכון? מוזר. זהו, אז זה נקרא מראית עין. מי שרואה אותו לא יודע איזה בשר הוא משה ואיזה חלב הוא משה, מי יודע? אבל גם חכמים שאסרו במשום מראית עין, למשל חלב שקדים. אומרים שעשינו שצד שקדים או... אני יודע שאתם מחכים לזה, חכה, לא קראתי את ההגעה הזאת, רק בשביל לדלג על השאלות האלה. נשאיר אותם, נגיע אליהם. דילגתי על ההגעה בסעיף ג' חלב שקדים. כדי, אנחנו ניכנס אליה, בלי נדר, נגיע לזה, אבל זה שייך, היום אנחנו מדברים על מיני הבשר. פעם בא נדבר... זה מועיל לדי רבנן, לא מועיל לדי אורייתא, נראה בהמשך. אז יהיה מותר, אם מותר לי שם הביסה, אז מותר לי גם פה. אז נדבר על זה, סבלנות. אז יהיה אותו דבר, אם אנחנו אומרים שאין חנן בבשר של תמיעה, בחלב תאורה או להפך, אין חנן, אז גם אין חתיכה ראויה להתכבד. זאת אומרת, נפל חלב של תמיעה על בשר של כשרה, והבשר הזה חתיכה ראויה להתכבד, סטייק יפה, נפל עליו חלב של סוס. לפני שהספקתי לטפל בחתיכה הזאת, התערבה לי עם עוד חתיכות. זה חתיכה ראויה להתכבד? לא. כי הבשר עצמו כשר. הוא נעשה רק בגלל החלב תמיעה. זה, החלב הוא לא ראוי להתכבד. אם זה היה נעשה משום בשר וחלב, זה חתיכה ראויה להתכבד, לא היה מתבטל אף פעם. אבל כיוון שזה לא נעשה משום בשר וחלב, זה לא חתיכה ראויה להתכבד. ולכן אחד מתרבותי. אז אם שואלים אותנו איך יכול להיות בעולם שיש סטייק שנפל עליו חלב, ובכל זאת לא חתיכה ראויה להתכבד, תשובה, חלב תמיעה. חלב תמיעה, לא נעשה. חלב שחוטה לגבי דרונה. נכון, אבל זה בהמשך. אמרנו, על מיני החלב נשאיר לפעמים הבאות. עכשיו אנחנו נדרים על מיני הבשר. אז כבר דיברנו על בשר תמיעה. מה השלב הבא? נבלה. מה הדין שאדם שבישל, ולא ידע שזה נבלה, אחר כך הודיעו לו. אחר כך למה שיבשל, למה שיתרח. לא ידע שזה בשר נבלה, והוא בישל אותו בחלב. מה הדין? המבשל... אם זה במזיד, לוקה. האוכל, ודאי שלוקה. זה רוחה נבלה, נכון? אבל שאלה צריך ללקוט שתיים, גם משום בשר וחלב, או רק משום נבלה, התשובה היא אין איסור חל על איסור, הוא לוקה רק על נבלה. אז זה ברור לנו, בישול, לוקה. אכילה, לוקה על נבלה, לא לוקה משום בשר וחלב. הנאה, זה נסר בהנאה או לא? אז בזה יש מחלוקת אחרונים. הדוגמא ברבה לומד מדברי הרמב״ם מפירוש המשניות שהם מותר בהנאה. אם בישלו נבלה וחלב, לדעת דוגמא ברבה, ליבא דרמב״ם מותר בהנאה. הפרי מגדים לומד מדברי התוספות שאסור בהנאה, וכך נוקטים למעשה, כמו הפרי מגדים, שאסור בהנאה. אלא אם כן, יש לנו צירוף אחר. הזכרנו שבוע שעבר דוגמה לצירוף. אחות שעובדת בבית חולים, צריכה לחלק בשר, והבשר הזה יתבשל בחלב. הבשר הזה נשחט כדין, בטח שלא. הוא נבלה. כיוון שהוא נבלה, אין לה איסור ליהנות. שם היו עוד צירופים, שההנאה, זה נשב לתת הנאה לפני בהמת הפקר. הרי אין העניין שהוא יאכל מזה. אל תאכל. ולכן, וצירפנו גם את זה, את דברי המקור חיים, ואיתנו. הוא לא לוקה פעמיים, כן, ריסור חל על איסור, אבל מדורא את אוכל פעמיים. לא. אם אין סוחה על איסור, פירושו... אם אין סוחה על איסור, פירושו שיש פה רק איסור אחד. רק איסור נבלה, אין פה איסור בשר וחלב, בכלל. הוא עשה איסור של בשר וחלב, בסדר. נכון, הוא עשה איסור של בשר. השאלה היא, מצד שבשר תמיעה ראינו, שהתורה לא עשרה. פה מה? פה אסור מדאורייתא. אם הוא יבשל בשר נבלה, עובר אסור לו. מה? לבשל בשר נבלה בחלב אסור מדאורייתא. אמרתי, לאכול, יש איסור נבלה, אין איסור בשר וחלב. ליהנות, מחלוקת, וכמו שאמרנו, מצרפים את זה לסניפים. נכון. נפקא מינה גם לכל מיני מוצרים שמיובאים, אין סיכוי ששחטו את המשחטה כשרה. אם יש שם את הרופא של בשר וחלב, לא שחטו את הבהמה הזו אצל הרב מחפוד. שחטו מכל הבא ליד, חשמלו אותה, ירו בה, וככה. לכן זה נבלה. נבלה וחלב זה ספק אם מותר בהנאה?
בדיוק. מחלוקת מותר מנה בין הדגול מרווה לפרי מגדים. דגול מרווה מתיר, פרי מגדים אוסר. אנחנו נוקטים להלכה שאסור, אלא אם כן יש לך צירופים אחרים. דוגמה לצירוף, טבח יהודי, שואל אותך, אני יכול לעבוד שם? אתה שואל אותו קודם כל, איזה בשר זה? הוא אומר לך, בשר טמאה. בחלב? לא. אז במה? סיר חלבי. בין יומו או לא בין יומו? לא בין יומו, מותר. בין יומו? אם אין לך עבודה אחרת מותר. מה יש? למה אין עבודה אחרת מותר? יש לי כאן שני צירופים. אולי בבשר טמאה, ובבשר הזה אין איסור בכלל של בשר וחלב. בכלל לא. אם תמצא לומר שיש, אבל זה לא בקדרה. הרי קודם כל נתחיל מזה, שבקדרה אין איסור מרית עין. אין בכלל איסור של מרית עין. אז מצד זה הבישול לא אסור. האם בכלל יש איסור של לבשל נבלה וחלב? מחלוקת. צרף לזה את דברי התשובה והאהבה שאומר שבבלוע בכלל אין איסור בישול בשר וחלב. לא נוקטים ככה. מי שיבשל בתוך סיר חלבי בין יומו בשר, אנחנו נוקטים שזה איסור מדאורייתא. אבל תשובה מהווה לא אומר לא ככה. מערת חיות אומר לא ככה. טוב, אז אנחנו אוסרים לך תחילה. אבל במקרה הזה, שאתה יכול לצרף גם את הדעה שבנבלה בכלל אין איסור, אז אתה יכול לצרף ולהתיר לו כשאין ברירה. מה יעשה? אין לו עבודה אחרת. אז תתיר לו, אבל תאמר לו... בטח תראה, או טמאה או נבלה. שניהם. שניהם. לא, טמאה אין בעיה בכלל. כן, זה יהיה משונה. ציור משונה. אתה שואל אותו ככה. לא, בוא, אני אדגיש. אולי אני אחדד את זה קצת יותר. שואל אותך הטבח, בדיוק. שואל אותך הטבח. לבשל חזיר בקדרה חלבית מותר? כן. נבלה? איך יכול להיות? נבלה זה פרה. החזיר התארת לי. חזיר כן, חזיר כל האיסור שלו זה משום מרית עין. בקדרה אין מרית עין, מי יודע שזה היה חלבי? לא יודעים. אין מרית עין, תבשל. נבלה, האיסור הוא גם משום בשר וחלב. לקחת את דעת הפרי מגדים, נכון? פה תצרף דברי התשובה מהווה ממרץ חיות, שאומרים שבבלוע אין איסור, הסיבה הזאת אפשר להתיר. זה החשבון שיצא לנו מזה. דבר אחרון, רק נאמר בשתי מילים, חלב, יש גם כן מחלוקת בין הלחם משנה והרדבז לבין הדגול מרווה. הלחם משנה והרדבז אומרים שלדעת, הכל בדעת הרמב״ם, שגם שחלב בחלב אסור בהנאה, אבל הדגול מרווה, כמו שאמרנו, לומד מדברי הרמב״ם, שאין איסור בהנאה. מצרפים את זה לספקות, וכראינו את הדוגמה של נר מחלב שאולי התערבה בו חמאה, זוכרים את הציור הזה? אז גם בזה, הנחמה בכסף עשה צירופים, אולי אין, אולי יש 60, ואולי בכלל ניסור, יש עוד הצרף שזה בישול אחרי בישול, וגם טיגון, יש פה הרבה צירופים. אחד מהצירופים זה הצירוף הזה שאמרנו עכשיו, שאולי על חלב בכלל אין ניסור הנאה. רבי חנניה בן הקשי אומר. חנניה בן הקשי אומר. שנאמר. אנחנו עושים את זה, בואי, ידיד, תורה, ידיד.